הספרייה הלאומית העירונית של אצקואלה. צייר חואנו גורמן, זה שצייר את הציור, את הפסיפס הגדול. זה שצייר את הפסיפס הגדול בבניין הספרייה של מקסיקו סיטי, הוא גם צייר את זה, חואן אוגורמן, אומן מודרני. עכשיו תשימו לב, ביחד איתי אולי נשתמש רגע בלייזר, אלא הרי געש, אגמים, הנה אגם חניציו, כל האגם הזה, אגם חניציו, הנה האי, סליחה, אגם פצקוארו, האי נקרא חניציו, האי עם הפסל של מורלוס כאן למעלה, על האי הזה אנחנו נעלה, התפרצות הרי הגעש באזור, כל הגיאוגרפיה והתרבות של בני הפורי פצ'ה, האינדיאנים, הטרסקנים, אמרנו שזה אותו שם, רק בשתי שפות שונות, אלה זו השבט, הקבוצה האתנית שישבה כאן תרם הכיבוש. שימו לב שהציור מחולק בעצם שבתוך השורשים שלו יש גופה, יש שלד, קבר. זה בעצם מסמל את התקופה שלפני בו הספרדים, כל החלק העליון של הציור, ואת התקופה שאחרי בו הספרדים. הגופה עצמה, השלד עצמו, מסמל את הרג מות התרבות האינדיאנית במצ'ואקן. סליחה, אז אם אתה אומר את זה ככה... הם הגיעו. זה העובדה שזה היה אחד הגרעינים היחידים שהאצטקים מטנוצ'טיטלן לא הצליחו לכבוש. המקומיים ידעו בסוף, לקראת הכיבוש, כלומר, לקשר לכיבוש, במאות השנים האחרונות שלפני הכיבוש, כבר ידעו להשתמש במתכת, והם הכינו מגנים מנחושת. בכפר שאנחנו ניסה אליו עוד מעט, אנחנו נראה גם עבודות מתכת, גם פה בטח הספקתם לראות כל מיני מזכרות כאלה ממתכת, עבודות נחושת, לכן זה אחד הסיבות שהטרסקנים הצליחו לעמוד חזק מאוד כנגד המלחמות של האצטקים, ובמקום שהאצטקים יקחו שבויים מהם, הם לקחו שבויים מהאצטקים, וזה מתואר יפה פה, תראו את הקבוצה הזאת, אלה לוחמים אצטקים שכמובן הופשטו מהבגדים הססגוניים שלהם, והטרסקנים נתנו להם שתי ברירות, או להקריב אותם לאלים, להרוג אותם, או להישאר בחיים, אבל להיות עבדים ולהרחיב את המונרכיה של מצ'ואקן. מצ'ואקן, נראה כשנצא מכאן, יש פסל גדול של מלך הפורפצ'ס, מלך האינדיאנים שישבו כאן, והוא רצה להרחיב את תחום היישוב שלו, והוא השתמש בשבויים האצטקים כדי להרחיב את תחום היישוב. שימו לב שהנה זה המלך פה בבגדים הצבעוניים, וכאן השבויים האצטקים מקבלים את הזכות לבחור הקרבה למוות או עבדות. אז אלה השבויים, לפי אחד הסיפורי המסורת של הפורי פצ'אס, הם לקחו בשבי 30,000 לוחמים אצטקים באחד הקרבות הכי מפורסמים שלהם. אתם יכולים לקבל שוב כמובן תמונה מאוד מוחשית של אורח החיים. תראו את הצייד פה בצד שמאל. רואים קשת עם רומח עם קצה של אובסידיאן, צדים נמרים, צדים בעלי חיים אחרים, אורות של נמרים, אתם רואים שהם יושבים על האורות של הנמרים? מים, מזרקות, שיש כאן הרבה באזור מצ'ואקן, כל אורח החיים של התושבים המקומיים, צורת הכנת המזון, הנה הדגים שהם דאגו באגם, אלה הפורי פצ'אס, כל המרכז פה, אלה הפורי פצ'אס עם התלבושות הססגוניות שלהם, ואנחנו עוברים לכיבוש הספרדי, ואחד הדמויות הכי חשובות בכיבוש הספרדי היה נוניו גוזמן. נוניו גוזמן היה הכובש של האזור הזה. והוא נראה כאן במרכז בעל הסוס עם אביר, עם שריון מתכת, שוב הפרצוף המחודד עם זקן, ובצד ימין זה הסגן שלו, שכחתי כרגע את שמו, פילר, הסגן של גוזמן, בראש כל הכוחות הספרדיים שיחד איתם הם מביאים כמובן את האינקוויזיציה. הנה האינקוויזיציה מסומנת כאן, הנה העינויים שעברו, רואים את הצלב עם האינדיאני צלוב? אינדיאני קשור פה, אני מצביע עם הלייזר, את רואה? אתם רואים את הלייזר? בצד שמאל. יש נקודה אדומה שרצה פה. מה רואים? זה האינדיאני פורפצ'י שהאינקוויזיציה תפסה אותו ומענה אותו. האינקוויזיציה מענה את האינדיאנים. שוב כמובן שהאינקוויזיציה והספרדים כולם מוצגים באור מאוד מאוד שלילי. ולמטה מוצג דון וסקו דה קירוגה, מיודענו טאטה וסקו. הבישוף, זה בבגדי בישוף כאן. וסקו דה קירוגה שעזר לאינדיאנים, לימד אותם מלאכות יד, לימד אותם שיטות נוספות בחקלאות, לימד אותם קרוא וכתוב, ולשם באופן סמלי, האומן חואן אוגורמן מתאר כאן, שימו לב את השורשים האלה, שיוצאים כאילו מכאן והולכים לתוך הכנסייה. הוא מלמד אותם, הוא מעביר אותם בעצם מהמנהגים שלהם לכנסייה. וזה דון וסקו דה קירוגה. בצד ימין למעלה, כאן, רואים? את הדמות הזאת?
יש גזע עץ שבולט מהקיר בצד ימין ובאופן אופקי, וממנו משהו שנראה כמו גופה, כמו זה סמלי, דמות סמלית למוות, עם מגפון כזה שצועקת מוות מוות. הדמות הזאת הייתה תלויה בפתחי הכפרים כדי להודיע לאנשים, המוות מתקרב. כשהתחיל הכיבוש הספרדי, ידעו כולם שזה עניין של זמן. ולכן זה דמותו הסמלית של המוות, כשמתחתיו, פה, יש שלד, ומצד ימין של השלד יש דמות מאוד מוזרה. תסתכלו, הידיים שלה מסתיימות בנחשים. ראיתם? והראש שלה, היד פה, זה נחש. נכון. שני ראשים של נחשים. והפרצוף, יש שתי עיניים, אבל הפרצוף הוא יד כזאת. זה, חואן אוגורמן מנסה להעביר פה את הקונפליקט האדיר בין האינטליגנציה הספרדית לכוח ולאכזריות החסרת רסן שהם הפגינו. הרבה אינטליגנציה, אבל ללא שליטה. זה הדמות הזאת, עם כמובן השריפה של הכתבים, כל השמדת התרבויות. רואים את כל הכתבים כאן בתוך המדורה? זאת השמדת התרבויות שעשו הספרדים, וכמובן שכל החלק התחתון מתאר את החיים תחת הכיבוש הספרדי. תראו את האינדיאני פה קשור, האינקוויזיציה, התושבים רזים ומסכנים. כתוב שם אוטופיה, מה זה לא? זה החזון, זה חואן אוגורמן עם החולצה הכחולה, והוא מחזיק ביד שלט שתרגמתי אותו כדי ש... זה מה שהוא כותב בתצהיר הזה. הוא כותב, השנים והיובלות חלפו, ולמרות הכובשים שהשמידו חלק ניכר מאוכלוסייתם וניצלו אותם באופן מחפיר וללא קשר לעוני ולמחלות, האינדיאנים שרדו מרעב ומעבודת כפייה במכרות, בכבישים ובמסילות הברזל, ואיבדו את אדמותיהם ביד במטרה לשרוד. אוצרותיהם נשדדו, מקדשיהם הושמדו, והם נשאו אבנים כדי לבנות אלפי כנסיות. אך רצונם הוא כוח בעוצמה כזאת שיום אחד, כשישתחררו מן השלשלאות המדכאות, אומנותם ותרבותם היוצאת מן הכלל יתפרצו כהר געש אדיר. מזכיר לנו, לא יודע אם אתם זוכרים קטעים שציטטתי של ריגוברטה מנצ'ו, קלת פרס נובל לשלום, גם על העניין של הדיכוי האינדיאני, ובסופו של דבר עם החזון לשחרור, לשימור התרבות ולהצלחה של התרבות שלהם. זה בעיניי אחד העבודות הכי יפות של חואן אוגורמן, ציור ששוב במסורת סגנון ציורי הקיר באשר הם, אם זה דיאגו ריברה או פרידה קאלו או ולסקס או אלפרדו סלסה שראינו את הציור שלו במורליה, כולם מתארים את כל התרבות, את כל הסיפור, את כל ההיסטוריה, מטרום הכיבוש הספרדי, הכיבוש ומה קורה אחר כך. זה מורלוס, זה עם התלבושת הכחולה, עם המטפחת הלבנה, ולידו בעל השפם, כמובן, זפטה, נכון מאוד, זפטה, אמיליאנו זפטה, ומתחתם יש גברת דקורה. רואים? בשמלה לבנה, עם דם בחזה, נכון? זאת גרטרודיס בוקנגרה, שתכף נראה את הפסל שלה שעומד פה בצד השני של הכיכר. גרטרודיס בוקנגרה היא אחת מהלוחמות, מבנות המקום, שב-1810, אחרי מהפכת העצמאות, כמובן שבפינה הזאת אנחנו כבר במהפכת העצמאות, מורלוס, זפטה, וגרטרודיס בוקנגרה. היא אחת הלוחמות המפורסמות של המקום, שאחרי הכיבוש, באוקטובר של 1810, היא הומתה יחד עם בעלה ובניה כאן בכיכר הזאת. ועד היום יש כאן הומתה לידי הספרדים, כי היא הייתה לוחמת, הנהיגה את הכפר הזה. ועד היום יש כאן פסל שלה כאן בכיכר, היא נחשבת גיבורה מקומית.